עכשיו נגיד שלום למשה ליאון, ראש העיר ירושלים. שלום אדוני. שלום רב. טוב, אני מניחה שגם אתה קיבלת היום הרבה מאוד פניות מצד הורים, מצד גורמים במערכת החינוכית בירושלים, שאומרים, אנחנו לא שולחים את הילדים לבתי הספר, אנחנו מודאגים, אנחנו חוששים, ואנחנו מפחדים שזה לא מוגבל רק לגימנסיה. תראי, את רואה, זה, זה בדיוק העניין. מצד אחד, היה לחץ גדול מאוד לחזור ללימודים, ובצדק. מצד שני, כשחוזרים ללימודים, אז מה חושבים שיקרה באותו רגע? כלומר, באותו רגע הקורונה, הווירוס מבין את העניין ואומר, רגע, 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 אני יוצא בגלל שחזרת לי ללימודים? תראי, אני, הדעה שלי היא שאנחנו הולכים לחיות הרבה מאוד זמן תחת צל הקורונה. ומכיוון שזה המצב, אנחנו צריכים לחיות עם הדבר הזה ולהבין את ההתנהגות שלו. שמעתי את הניתוח של מי שהתראיין לפניי, ובהחלט צריך לחיות עם זה. עכשיו, נכון שישנם הורים שאומרים, תשמע, אנחנו לא שולחים את הילדים. אבל צריך להבין, ישנם הורים שחודשיים, שלושה לא התפרנסו, לא הלכו לעבוד, בגלל שהילדים שלהם לא היו בבית ספר. ואותם הורים, זה הרוב הדומם שכרגע בא ואומר, אנחנו חייבים לשלוח את הילדים, כי אם אנחנו לא נשלח את הילדים, אנחנו גם נשארים בבית. ולכן, מה שאני עושה זה, שאני מגיב לכל מקרה לגופו. היה באמת התפרצות, הייתה התפרצות ב... בגימנסיה ברחביה, שם אנחנו מדברים על 1,300 תלמידים במקום אחד. אני חייב לומר לך גם שכמו שאת יודעת או לא יודעת, הגימנסיה היא למעשה זה תיכון שהוא כלל אזורי, מגיעים מכל רחבי העיר לתיכון הזה. והייתה שם התפרצות מהירה ביותר, ובאותו רגע עשינו בדיקות מיידיות, מה שלא היה באף מקום בארץ. בדקנו אלפיים איש. ביומיים, בערב חג ובשבת, בדקנו אותם וקיבלנו בסופו של דבר תוצאה של כ-160 חולים. אותם 160 חולים, הם וכל מי שהיה איתם ביחד כרגע יושבים בבית מבודדים, ואנחנו חייבים להמשיך הלאה. עכשיו, במקרה הזה גם את הגימנסיה עצמה, אנחנו למעשה אה, השבתנו את הלימודים לפחות לשבוע, אנחנו נקבל החלטה בהמשך. אבל זה עדיין לא אומר לגבי בתי ספר זה אחרים. אז זהו, אנחנו רואים שבעוד בתי ספר, אחרים, ספר בירושלים, שנייה, הורים על דעת עצמם, לקחו, לקחו החלטה והשביתו את בתי הספר. נכון. עכשיו, זה מקובל מה שקורה... עליך. קודם כל, אף אחד לא השבית את בתי הספר. ההגעה לבתי הספר, ואני הודעתי על זה במוצאי שבת, וגם אגב, הודענו על זה כשחזרנו ללימודים, ההגעה לבת, לבתי הספר היא רשות ולא חובה. אנחנו נמצאים בתקופה כזו שאנחנו נותנים גם שיקול דעת להורים. אם ההורים שהם בבית מעדיפים שהילדים יהיו איתם בבית, הם בהחלט יכולים להישאר, ואני מכבד את זה. מכל לב. אני מבין את הבעיה, אני מבין את האחריות, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לדאוג לחיים התקינים של המשק, של מערכת הלימודים, ולעשות הכל <אז> על מנת <אז> שהקורונה קורא... תעכב לנו את החיים כמה שפחות. השאלה <אז> היא אם אתה קורא עכשיו לגורמים במשרד הבריאות להיכנס לבתי הספר בירושלים, כי כמו שאתה אומר, זה תיכון אזורי ולתלמידים יש קשרים גם דרך תנועות צופים וכולי עם כל מיני תלמידים אחרים, להיכנס עכשיו לבתי ספר בירושלים, גם למקומות שאין בהם חולים מאומתים, ולבדוק. תשמעי, אני ישבתי אתמול בערב שעה ארוכה עם uh, הבכירים של משרד הבריאות. ישבנו ושוחחנו. את צריכה להבין דבר אחד. זה שאני נניח עכשיו אשלח את כל התלמידים בירושלים, מה שבלתי אפשרי, אבל נניח שאני שולח את כל התלמידים בירושלים לבדיקות. אז מה, זה אומר שמחר הם לא יכולים להידבק ממישהו שהם יתקרבו אליו לקורונה? הרי אי אפשר, אין לזה סוף, לשלוח את כל התלמידים, סתם ככה, אין סיבה, אבל לשלוח אותם בכל זאת על מנת שאנחנו כולנו נהיה רגועים, אז אנחנו נהיה רגועים בדיוק באותם, 12 שעות שאחרי הקבלה של התוצאה, אבל לאחר מכן הסבירות היא מאוד גבוהה שהם יכולים להידבק, להמשיך להידבק בכל מיני אמצעים, ולכן מה שאנחנו צריכים לעקוב אחד, קודם כל לעקוב אחרי מי שנדבק, ואז לטפל בו, במשפחתו ובכל מי שהוא היה קרוב אליו. ומה שבאמת הכי חשוב, זה לשמור על הכללים, שלכאורה הם כל כך פשוטים. לשים מסכה, לשמור על היגיינה, לשטוף את הידיים כל כמה דקות. אבל אפשר בכלל לעשות את זה בבתי הספר, ב... הנה, אתה מכיר ברור, את בתי הספר בירושלים. ברור, אפשר לשמור בכיתות של 35 אה, תלמידים, תמידים, 30 תלמידים גאה. ריחוק. אני גאה בבתי ספר בירושלים, ובתי ספר בירושלים הם ברמה מספיק נאותה כדי שאפשר לשים מסכות, אפשר לשטוף את הידיים, אנחנו עושים את הכל על מנת לשמור ריחוק. קרה מקרה, בואו נציין גם את האמת, מתוך המאה השישים חולים, כולם במצב קל. בואו, אנחנו לא צריכים להתחיל לעשות מזה סיפור, כאילו קרה פה איזה עשרה, אנחנו לא עושים סיפור, אני אומר, נכון שזה לא נעים, השאלה מה המסר שלך היום להורים בירושלים, האם אתה אומר להם חבר'ה, אפשר להיות רגועים? אפשר לשלוח את הילדים למערכת החינוך, מי שכמובן לא בגימנסיה, אפשר לעשות את זה, הכל בסדר, אני או ש... א', א, א לא, לא אם אתה אומר, אלא אני אומר. אני מדבר, אני משוחח עם ההורים, אני משוחח עם הוועדים, כל מי שפונה אליי, אני מסביר לו. אם אתה רוצה לבחור בדרך למעשה... שהיא דרך בלתי אפשרית לכל ההורים, היא דרך אפשרית רק להורים מעטים שעובדים מהבית או שהם לא עובדים מסיבות שונות, אז באמת אפשר להשאיר את הילדים הבית, אבל אחרת אתה משבית את המשק. תקשיב, אנחנו נמצאים בתקופה שבעלי עסקים, שאנשי עסקים, שאלפי אנשים נשארו ללא... שכר, ללא משכורת. אני חייב לדאוג להם, כשאני מחליט לסגור את בתי הספר, אני רואה את אותם אנשים שנשארו בלי שקל ביד והגיעו לחרפת רעב, אני חייב לדאוג להם כראש עיריית ירושלים, ולכן כל החלטה שלי היא החלטה מושכלת. אני מאוד מאוד מתחבט, שלא תחשוב, שלא תחשוב שגם עכשיו כשאני עומד מולך, אני כאילו יהיר או, או חושב שזאת ההחלטה הנכונה. אני בהחלט מתחשב בכולם, ואני צריך לדעת דבר אחד. שאנחנו צריכים להחזיר את המשק כמה שיותר לפעילות. וכשאנחנו מחזירים את המשק לפעילות, אנחנו ידענו שזה מה שיהיה. אומנם לא התפרצות בסדר גודל של הגימנסיה ברחביה, אבל גם זה, זה קרה. אנחנו צריכים להמשיך הלאה, בזהירות, בהתבוננות על מה שקורה סביבנו. ותזכור דבר אחד, שהבתי הספר האחרים בירושלים לא נגועים. אם יש פה אה, חולה או שם חולה, זה היה כל הזמן, זה היה לאורך כל התקופה האחרונה. מה שכן, אם יש יותר משני חולים בבית ספר מסוים, ההחלטה שלי היא לשלוח את כולם לבדיקה בדיגום של 100%. ובמשרד הבריאות, הבריאות זורמים איתך על הסיפור כן. הזה? זאת אומרת, יתנו לך את הכלים לעשות בהחלט, את זה? בהחלט, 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 בהחלט. בהחלט, אומר, אגב, אני חייב לומר לך... כל בית ספר שתמצא בו יותר מחולה אחד, כולם ישלחו יש, יש יש לבדיקה. נכון, לא יותר מחולה אחד, שים לב, יותר משני חולים. יותר משני אה, או יותר נכון, בוא נאמר ככה, אתה צודק, זה יותר מחולה אחד, כי ברגע שיש שני חולים, אז גם אז אנחנו שולחים את כל הבית ספר. אגב, זה מה שקורה כרגע, אה, יש, אה, יש בית ספר הרטמן. קטן יחסית לעומת, לעומת הגימנסיה, אנחנו שולחים את כולם, כולל צוות המורים, וכשאנחנו רואים שאחד מהבדיקות האלה יוצאים תלמידים חס וחלילה, אני מקווה שלא, אבל שנדבקו, אנחנו באותו רגע אמורים לבדוק את כל בני המשפחה שלו, את כל המשפחה הגרעינית שלו, כדי לוודא ולאתר ברור. עוד חולים ועוד חולים. אוקיי, okay, משה ליאון, ראש העיר ירושלים, תודה רבה שדיברת איתנו, וכמובן אנחנו נמשיך לעקוב אחרי מה שקורה אה, בבירה, תודה רבה. שלא, שלא נתבלבל, שלא נתבלבל, ירושלים היא מיקרוקוסמוס של כל מדינת ישראל, ברור. ומה שיכול להיות פה, יכול להיות גם בעיר אחרת. ללא אני ספק, מציע ללא לכולם לנהוג ככה. תודה רבה לך שדיברת yeah. איתנו